נקודה שהטרידה אותי מאוד במהלך המאורעות של הפינוי. והוא היעדר תרבות דמוקרטית אמיתית במדינת ישראל. הדברים שאומר לכם, שמתי לב מתוך שיחות, אולי זה לא מייצג, אבל מתוך שיחות עם רבים, שהדברים האלה מובנים יותר ליהודים שגדלו בחוץ לארץ, ופחות ליהודים שגדלו בארץ. כשאני מדבר על יהודים שגדלו בחוץ לארץ, הכוונה במדינות דמוקרטיות. ומכאן באמת חיזוק התחושה שלי, שאנחנו היום במהלך של מחלה נפשית ציבורית, שאותה אנחנו צריכים לתקן. קיימתי שיחות רבות עם קצינים מכל הדרגות, ועם שוטרים מכל הדרגות, במהלך מאורעות העקירה. ואחד הטיעונים שהועלו על ידי אותם יהודים, בעלי כוונות טובות, ברור שעם ישראל עם של צדיקים, ובוודאי שגם כשהם עשו פשעים, הם בוודאי התכוונו לטובה. אחד הטיעונים, וגם מועלה בתקשורת, הוא שבמדינה הדמוקרטית צריך לקיים את החלטות הממשלה. ולכן לא יעלה על הדעת לסרב פקודה וכדומה מהדברים האלה. המילים האלה מאוד מאוד הדאיגו אותי. בגלל העיוות הלוגיקות, וגם כל שיש בהן. במדינה דיקטטורית צריך לקיים את ההחלטות של הממשלה. אחד המאפיינים המרכזיים של תרבות דמוקרטית אמיתית היא העליונות של המצפון על החוק. כלומר, מדינה דמוקרטית נמדדת ביכולת שלה לספוג את העובדה שיהיו אנשים שמפני המצפון אינם מסוגלים לקיים פקודה ובאמת מוכנים גם לשאת בתוצאות. אפילו באפשרות של מרי אזרחי, דברים כאלה קיימים במדינות רבות שבהם התרבות הדמוקרטית דווקא היא אמיתית. במיוחד הדבר מדהיג לאור העובדה שאנחנו המדינה הראשונה בעולם שלימדה, שחקקה את זה, שפקודה בלתי מוסרית היא גם לא חוקית. ועוד יותר לאור העובדה שאנחנו העם שלימד את העולם כולו מוסר מהו. וכאשר נוצר איזשהו מהלך כזה, שבו מעמידים את החוקיות מעל הלגיטימיות, יש כאן בעיה של אובדן הנשמה של הדמוקרטיה. יחד עם אובדן נשמתו המוסרית שלנו. כאן אני רוצה קצת להרחיב את הנקודה הזאת. יש חיילים ושוטרים שניכר היה שהם קיבלו פקודה לא לדבר. יש חיילים ושוטרים שניכר שגם כשהם דיברו היה להם כבר תשובות מוכנות מראש שהכינו אותם עליהם. וזה בעצם שווה לאין דיבור. יש חיילים שכאשר הם כן דיברו, אמרו, תראה, אין מה לדבר, כי לך יש עולם של אמונות משלך, ולי יש עולם אחר. גם האמירה השלישית הזאת היא חמורה מאוד. בגלל שהיא בעצם באה לומר, אין מה לדבר כי אתה בעל צופן גנטי אחר. אתה בעצם לא אותו סוג של אדם, אתה לא אדם. או נגיד, אתה בעצם שייך להוויה אחרת. בעצם אין משהו שמקשר בינינו. בעוד שמשל, אני באמת חושב שאין שום הבדל בין בני אדם. השכל של בני אדם הוא אותו שכל, הרגישות אותה רגישות. וכאן הייתה איזושהי החלטה בעצם לחסום את הנתיב של השיחה. וכפי שהסברתי לכמה מאחינו, כאשר אתה מחליט לא לדבר, או אתה מקבל פקודה לא לדבר, או אתה מדבר בלי לדבר, אתה בעצם הורג את עצמך. כי אתה מבטל את אותו חלק בזהות שלך שמבדיל אותך מן הבהמה או מן המכונה.
שהוא ההכרה המוסרית שבא לידי ביטוי באפשרות לדבר. ולא אוכל לשכוח איך נראו הפנים של המפנים. פנים שאיבדו את הצלם האנושי. לא במובן של אכזריות, בכלל לא. הם בכו. בכו, ידעו שהם עושים משהו רע, והם ידעו שתפקידם להתגבר על הבכי הזה ובכל זאת לפנות. כלומר, כאילו שהמצפון הוא האויב שאתה צריך להילחם בו. יש בו איזה בעיה. האויב של עם ישראל הוא המוסר. וניצחנו כי הצלחנו להתגבר על ההכרה המוסרית שלנו. פה יש נקודה של כשל. אולי זאת המפלה הגדולה ביותר שספגנו אי פעם בהיסטוריה שלנו. שזיהינו את האויב במצפון. עכשיו שמה תאמר, כפי שאמרו לי חלק מן החיילים, רגע, מה אתה רוצה? יש חלק מן החיילים שחושבים שהתוכנית הזאת של ההתנתקות היא טובה. זה לא קשור לעניין. כי יש פה בעיה מוסרית בסיסית. כיצד ייתכן לשלוח צבא להילחם בחלק מן האוכלוסייה? הצבא הוא מייצג את כל העם. כשאתה משתמש בו לא כנגד פורעי חוק או כנגד קבוצה קטנה שמסכנת, אלא כנגד מגזר שלם, יש פה הפרה של האמנה החברתית. ואז תפקידו של היחיד לומר, במצב כזה, אני לא משחק את המשחק. אני לא חלק ממכונה דורסנית כזאת. אפילו אם הדבר יעלה לך במחיר של אובדן הפרנסה ואובדן הקריירה. מה הם כל אלה לעומת עמוד השדרה המוסרית שלך? בלי כל זה, אתה כבר לא אדם. והדברים האלה הם דברים פשוטים. דברים שמובנים לכל בעל נפש חירותית או דמוקרטית. והדברים האלה נשכחו מן החינוך שלנו. עד כדי כך שהם אפילו חדרו לתוך התחום הרבני. יש רבנים שאמרו לא לסרב פקודה. והיו שני סוגי טיעונים, אולי אפילו קצת יותר. יש טיעון שלרוב בושתי הוא קיים, והוא הושמע. אם נסרב פקודה, לא יקדמו יותר את התלמידים שלנו בצבא. הדבר הזה נאמר. אבל לפחות הם סיפקו בכך הוכחה שהקדוש ברוך הוא צדק, כשהוא אמר בתורתו, כי השוחד יעבר עיני חכמים. אבל היו רבנים שדיברו על זה שצריך לשמור על הלכידות הלאומית, או שמלכות ישראל מהווה איזה מין ישות מיתית, שכל מה שנובע ממנה הוא קודש. ויש גם בזה בעיה. יש בעיה בזה שנשכחה מהותה של המלכות. נכון, אסור למרוד במלכות. אבל במדינה דמוקרטית, הדמוקרטיה היא המלכות. והדמוקרטיה כוללת גם את האופוזיציה, את ההתנגדות. וכאן יש פה משהו שנשכח, משהו שהפך להיות מיתולוגיה, ההתאפסות למחשבה מיתולוגית, גם בצד הדתי, גם בצד החילוני, במקום מחשבה מוסרית. ייתכן מאוד שהדבר הזה תובע מאיתנו פתיחות למנהיגות חדשה. כלומר, הכיצד ייתכן לבנות מנהיגות, הנהגה של האומה, מהלכי גאולה, שלא מתוך בירור של הטעות הבסיסית שנעשתה כאן. אובדן ההכרה המוסרית של היחיד. שמה יאמר היחיד? ראי, אבל לא יכולתי לעצור את זה. לא נכון. גם אם יצויר שלא יכולת לעצור, וזה גם עניין של הערכה, כי באמת יש הערכות שמות שאפשר היה לעצור. ואפשר היה לנצח את צהל. כן? מה זה? לא פשע לנצח את צהל. צהל הוא לא אחר מאשר אני. צהל הוא העם. לא אז זאת אומרת, אם אני העם, אז אני צהל. צהל הוא אני, לא אני מול צהל. ולכן אפשר לנצח את צהל, אני יכול לנצח את עצמי. אבל נגיד שאי אפשר היה. אבל לשם שמירת הפרצוף המוסרי של האומה, לדורות הבאים, צריך שיאמר פלוני, אלמוני, בשעה שכל העם נפל לפשע מוסרי, הוא לא היה שותף. הוא ביטא בהתנגדותו, ביציאתו מן השורה, את ההכרה של הדורות,
שהמצפון גדול מן החוק, שהמוסר עולה על הטבע. ולכן אפשר לומר, אלה שסרבו פקודה, אותם רבנים שהורו שבדבר הזה לא משתתפים, הם הצילו לדורות את פניה המוסריות של האומה. יאמר לדורות, היה צדיק אחד מגדולי האומה, שהקדוש ברוך הוא יאריך את ימיו, והקדוש ברוך הוא יאריך את ימיו, שעמד כאן כדי לומר את האמת של התורה, בשעה שכל מיני שיקולים אחרים, לפעמים מתוך צדקות, גרמו לנטות מקו האמת והיושר. וזה דבר שצריך לשים לב אליו, כשאנחנו באים לבנות הנהגה חדשה, כשאנחנו באים לשקול את צעדינו. אי אפשר לטייח, כמו שאומרים בשפה הפשוטה, אי אפשר להתעלם מן הפשע. הפשע איננו יכול להתקן אם לא מתקנים אותו. אי אפשר לבנות שכבות רבות של אהבת ישראל שיחפו על הצורך בחיתוי, בניקוי בסיסי של הבעיה. אי אפשר לחבק ולרקוד עם חייל שבא לגרש אותך. כאשר אתה עושה את הדבר הזה, אתה בעצם משדר לו, בעצם מה שאתה עושה זה לא כל כך נורא. כלומר, הרע מתעצם בגלל פניו הדומעות והאוהבות, הרגישות והנחושות. הגענו למצב שהוחלף העיקר בסימפטום. אני אגיד את זה בקצרה. אחד הביטויים של האהבה זה הרגישות. אחד הביטויים של האמונה זה הנחישות. ואנחנו היום חיים בחברה שהחליטה שדי להסתפק בסימפטומים במקום בעיקר. הרגישות החליפה את האהבה. אני לא אוהב אותך, אבל אני רגיש. אני כבר לא מאמין, אבל אני נחוש. והייתי אומר, חיוני הוא לאומה, שאנחנו נעבוד על שינוי, כלומר על השבת ערכי היסוד של החיים עם חפצי חיים אנו. שאלה. אין דמוקרטיה אמיתית בלי מצפון. אם לא, אז אתה במכונה אימפרסונלית. כלומר, השלטון הדמוקרטי, תראה, המשטר, צורת המשטר היא דבר משני. השאלה היא מה המעמדו של היחיד ושל ההכרה המוסרית שלו כשהוא נתון לתוך משטר כלשהו. אבל את זה, זה חלק ממה שנקרא התרבות הדמוקרטית. אם היינו מצילים את גוש קטיף, היינו מצילים את עם ישראל. כי אני רוצה להביא משל. משל למה הדבר דומה? לאדם שטובע בנהר. אני קופץ לתוך הנהר כדי להציל אותו. עכשיו, תוך כדי שאני בא להציל אותו, הוא משוכנע שאני בא להטביע אותו והוא נותן לי מכות. אז אני יכול לעשות שני דברים. או להגיד, טוב, תשמע, אני לא רוצה לעשות דבר שנראה לך רע, אז אני עוזב אותך. או, לא, אני נותן לו מכות בחזרה, כדי שיפסיק להפריע לי להציל אותו. ואז אני מצליח להביא אותו אל הגדה, ואז הוא ממשיך לצעוק עליי, למה עשית לי את זה? ואז לאט לאט, מגיע הזמן להסביר. אבל בזמן ההצלה, אתה לא עושה חשבונות. זאת אומרת, להציל את גוש קטיף, זה היה גם הצלה של עמוד השדרה המוסרי שלנו. לא רק הצלה של מצוות יישוב ארץ ישראל, או הצלת יישובים אלה אחרים. כלומר, אנחנו צריכים להתרגל לזה, שיש לפעמים, בתוך המערכה, אנשים שמערכת השיקולים שלהם היא מוטעת, אף על פי שהם עומדים בראש הפירמידה השלטונית. אחד השקרים הגדולים שמשודרים היום, תראה, מה שרואים משם לא רואים מכאן, דהיינו, מניחים שמי שעומד בראש הפירמידה יש לו מידע שאין לנו. יש לו שיקולים שאין לנו. זו טעות. כי בעולם שבו התקשורת היא גלויה לכל ולכל אחד יש אינטרנט, מה שיודע ראש הממשלה זה מה שאתה יודע גם כן.
אלא הוא נתון למערכת לחצים שתפקידך כאזרח נאמן להציל אותו ממנה. או, אי אפשר לעשות, שוב, מיתולוגיה מן העמידה שם. מי שרף בית הכנסת? אנחנו? שריפת בתי הכנסת היא פעולה של אלה ששרפו אותם. זה דבר לזכור. מי ששרף את בתי הכנסת זה הערבים. זאת האמת. ומי שהחליט לא להרוס בתי כנסת, זאת ממשלת ישראל. מכל מיני שיקולים, אבל זאת האמת. לכן צריך להיזהר, לא להחליף בין הקורבן לבין הרודף. תראה, זה ברור שאם אנחנו רצינו שלא יסרפו בתי כנסת, היינו צריכים לא לצאת משם. אבל לא לשכוח, מי שמבצע את הפשע, זה מי שמבצע אותו. דהיינו, הערבי. כן. שכן. יש שכן מאוד ישר, כבר לא נדעות על זה. אם לא היו פה נשאר, את הכל מתוך בתי כנסת, היו משאירים אותם פוטנטים למעצת רקודש, זה לא היה מביא לסליחה, כי זה היה משאיר את היקיות. בוודאי, בוודאי. שצד נשמתי בתוך בתי כנסת. בוודאי, בוודאי. ברור שפה היה איזה קשר, היה איזה איזשהו קשר. אבל אני לא יכול להגיד שמדינת ישראל שרפה בתי כנסת כשהיא לא עשתה את זה, בסופו של דבר. כן? אחריות עקיפה וזה כן, אבל פה יש נקודה, צריך לדעת, יש גם לימוד זכות. טוב, תודה רבה.